טבלה מעניינת ביותר, משמעותית ביותר, וגם מעניינת היות והיא מופיעה בספר אחד, בספר דברים, פסוק זין, חד, כפתת, כל זאת המעניין שזה בספר אחד, הרבה מילים, וידוע מה שגם לבילנו אומר, שהספר שלנו, ספר דברים, הוא כנגד האלף הזה, האלף השישי. בכל זאת מעניין, שגם נראה פה דברים משמעותיים היות ומינימלי בספר דברים. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? רואים פה במרכז כס לחושך. כן? כסם לחושך. עשינו את זה פשוט, הטבלה מופיעה בצורה כזאת, דילוגיות, וכל המילים ששייכים לנושא מופיעים בצורה כזאת. מקץ לחושך, בעצם זה היסוד. ומתי לנו קץ לחושך? פעם אחת בעצם בספר דברים קץ לחושך, ומינימלי בספר דברים, בכל שכל התורה, בכל בספר דברים, ודאי מתו שימפי בית. שנת שביעית, עליה נאמר, בתחילה מלחמות, אחרי זה משיח בא, מעניין שמופיע פה פעמיים, תשפ"ב, מתשפ"ב, מעניין. מראה לחשיבות של השנה, לא קוראו שנה שביעית, שמיטה. והמעניין הוא, שבאמת משיח מופיע פה. משיח השם אלוקיכם, משיח השם, משיח השם. נו, יש לנו משיח השם בן יוסף, שיחשיר את הקרקע למשיח בן דוד, ולא אשחד בכלת כורש, שנקרא משיח השם, שעזר לישראל להתנחל בארץ, תולד רם בשעתר. נו. כל מעניין שפה גם משתלב אליהו. מעניין בטבלה הזאת, מופיע כאן בן ישי עם המשיח השם, והמעניין המיקום. המיקום הוא בדיוק שהקדוש ברוך הוא אומר, והיה כביכה, כי תבוא אל הארץ השם אלוקיך, נכון? בארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, לרשתה, תמחה את זכר עמלק, מתחת השמיים לא תשכח, לא יאומן, מחיית עמלק, מופיע פה וכאילו, הציווי תמחה את זכר עמלק, לא תשכח, ונו, אז צריך להגיד כנראה שאומנם יש איראן היום, יש את המלאק, אבל כדי למחות את המלאק צריך למחות גם את המלאק בלב, וכשיש חילול שבת, המלאק בא להילחם עם ישראל, ככה חזל אומרים, ככה במדבר, המשר חילול שבת והיום המלאק הולך, שיש אשר ככה בדרך, איך אומר רשי, ככה משקף זכה, שיש משקף זכה, יש שם מלאק, נו. כל זה מה שכתוב זה, לא יאומן. נו, אז אולי מה שנעשה זה נשמור לצאת את כל ירא השם. נעשה את מה שצריך לעשות, יראה את השם אלוקיך. נו, המלאק הבא שזכה בדרך של לא יראה אלוקים, כן? זכו את זה נולק בדרך. שזכה בדרך. איפה יגיע ולא יראה אלוקים, נו. צריך לחזק את העירה, את עירת השם כדי ללחם עם המלאק. בכל זה לא ספק, כפי שאמרנו שבספר אחד, דברים מופיעים כל המילים האלה, ומינימלי, כמה פעם אחת בדברים מינימלי, כסם לחושך מתפשין פי ב', בפגישות טובות כמובן, משיח השם אלוקיך עם קסם לחושך. נו, זה בסכול העניין של הקודם בתורה, ראינו, הולך ביחד עם קסם לחושך. וכן, מה עושים? שמור את כל המצווה שאנוכי מסווה אתכם היום. כן, לשמור את הכל. לא, מה שרוצים חלק, כמו שהרפורמים, לוקחים מה שנוח להם, מה שלנוח, מורידים, שים להם,
התורה שלהם. בכל זאת, ללא ספק, טבלה מעניינת. מלמד שאם ירצה שמנזכה, נשמור את כל המצווה הזאת, נביא קץ לחושך. מי זה החושך? כתוב בספרים, ראשי תיבות, חמור שור חמור, חמור שור כלב, חמור ישמעאל, שור אדום, וכלב עמלק, ערב רב, שמחבר אותם. בכל זאת ייתן השם באמת ש... ונזכה כבר למשיח השם אלוקיך, שיבוא ויביא לנו את הגאולה השלמה, שאנחנו מאוד זקוקים לה. אבל בכל זאת מעניין שפה תשפ"ב שנת שמיטה מופיע פעמיים. ולמעלדת שתהליך גדול יכול להתפתח מתשפ"ב והלאה. כן, טבלה מעניינת, משמעותית, וכמובן אקטואלית לימים אלה.